לא הצחוק, היה אתמול טיל עם דרום שפון ותדעו לכם, זה לא פשוט כי עכשיו האלה נפים שם בקור האיראני חושבים היום להרוג את ישראל היום במצב המסוכן מאוד, יש להם תוכניות להרוג את ישראל בפועל אם לא סייאת ישראל, יש להם את הכלים לזה גם במקום שלהם יש להם את הכלים קיצר טילים זה טל, מה זה טל? טילים מה? טל, טל עכשיו בני ישראל, אשר היישוב במצרים 30 שנה זה 400 שנה. זאת אומרת, תל שנה, ישראל מצרים. מתי עשו מצרים? ביום פסח, ביום פסח. טילים. כלומר, יציאת מצרים זה תל. אם אנחנו מבינים את זה לבד, זה ערבים, אומרים לנו, אם להטיל, תל מדרון, להספים, להדרים, להחכים, להעשיר, הכל יציאת מצרים עכשיו, אין בהחכמה, בדרום בהחכמה, אין בשירות, בצפון. ביום יציאת מצרים תל, טילים דרום, להחכים בתורה, תן ספון, להשאיר את הכסף, ולן כן ירצו. אמן! טילים זה בטט, לא? איזה יופי. טילים גודים, אמן כן. אה? טילים גודים. זה לא מידה שלנו, אני לא יודע גודים. אבוואה. איתי נורות עליהם. טילים של הלכות חזל. טילים של הלכות זה גם טוב. טוב, זה החזל. אין טילים. אין טילים.